לא יודע עד כמה אתם מתעניינים בליגה השנייה בווילס, אבל הפעם שווה לכם. קבוצת בקלי טאון החלה את ההכנות שלה לקראת העונה הקרובה עם משחק ידידות מול קבוצת AFC ליברפול. כן כן, קבוצת אוהדים של ליברפול שמשחקת בליגת החובבים באנגליה. המשחק התנהל דווקא לטובת קבוצת החובבים שהובילה כבר בדקה ה-72-0, אבל שער הניחומים של בקלי טאון בדקה ה-89 היה יוצא דופן ובשבילו התכנסנו כאן. רובן לימה, שחקן הקבוצה, כבש, שימו לב, בהקפצה מעל השוער תוך כדי ביתת רבונה. שער מרהיב ומטורף שזכה לחשיפה גדולה מאוד ברשת ובצדק. רבים הכריזו עליו כשער השנה בעולם עוד לפני שנפתחה העונה. אך מעבר לשער הגדול הזה, התגובה של הכובש רובן לימה הייתה גדולה כמעט כמו השער. הוא צייץ מחדש את הסרטון של הכיבוש ביחד עם הכיתוב "אין רגל שמאל". אז כשאין לך שמאל, טבעת רבונה. ברכות על שער גדול.